אנחנו פה במשחק בשם אינזומה 11. יש על זה כמה סדרות, אתם יודעים, כן. הקבוצה שלנו היא אינזומה 11 אולסטאר. נכון. ותראו, זה הערוץ של יובל ועדנאי, רק פה עושים את התוכן הזה של אינזומה 11. אתם רוצים? עוד פעם, אומרים, אמרנו את זה פעם בסרטון, אם אתם יודעים איך להקליט מהמסך סרטון, תגידו לנו בתגובות. ואנחנו נעשה סרטונים. כן. הרבה. מוכנים? הכדור הולך עכשיו לאריון שווינד. עכשיו הולך הכדור. הנה, אריון לביתה. אריון שווינד! לא. השחקן קצת בולט את זה. וואו, איזה הצלה. סנבוק לוקח. סנבוק למטה. וואו, לאיזה שופט מכור. שופט מכור. יש סיכוי שפורס קיבל. לא, הוא יבנה. ז'אן פייר לפין. תעשה גליץ' נקי. איזה גליץ' של ז'אן פייר לפין. ואיזה הצד כדור, בעירה. הכדור עולה. ז'אן פייר לפין, איזה הגנה. אקסל בלייז. והנה הכדור. אקסל. איזה בעיטה. מה שאני לוקח את זה. אבל חבר'ה, אנחנו מורידים לסמבוק קצת חיים. תפיסת ורה. זה מה שהוא אמר באנגלית, כן. אנחנו מורידים לסמבוק קצת חיים, שאם אנחנו לא נוקב במחצית הבאה, במחצית הבאה זה יהיה הרבה יותר קל. יופי, אקסל בלייז. ריבוע, לא. עכשיו ריבוע. הנה פייר. איזה בעיטה. זה 1-0. איזה גול אדיר! כן! איזה גול אדיר! דקה עשירית! וואי, אני מת. שער גדול! שקט! לא, לפורטנייט אין. בוא נראה את זה. בוא נראה את הכדור. לא הבנתי, יש או אין? לזה יש. כי לא צריך אינטרנט למשחק הזה. בואו נראה. עכשיו הכדור אצל פורט. ז'אן פייר לפין. השחקן הכי טוב. סתכלו איזה התקפה מטורפת יש לפורט. לינצ'ידרי וולף. שיכול להפקיע פה כל שוער. אבנס, תעדוף את זה. בואו נראה את השוער האגדי של ריימון אבנס. לוקח. איזה שוער אדיר. רוצים לראות את המהלך הכי טוב במשחק? אין לנו אותו עכשיו. שולח את הכדור. לא אכפת. עכשיו אקסל בדיוק קם. אקסל חוטף את הכדור. לא, זה חטיפה. הכדור עולה עכשיו. רגע. חושב שאני פרייר. גם הוא סוחט את הזה. תפיסת בערה. עוד קצת לסמבוק. סמבוק. ועיניי כנראה אצטרך לעשות את כל העבודה במחצית השנייה, כי אני הפקעתי רק אחד, וזה לא טוב. אוי. ז'אן פייר לפין. יכול להשתמש בו? כן. איזה ז'אן פייר לפין. איזה כוח מיוחד. מופיעים לנו גם סושי על הדרך. ז'אן פייר לפין. לא. איזה הגנה נהדרת של ז'אן פייר לפין. וזה גול. איזה גול. לא, זה הצלה. מה? הוא עצר את זה בוואו, כדורגל. כי הוא כנראה במציאות לא היו עוצרים את זה, אבל זה לא המציאות, חבר'ה. אנחנו בעולם וירטואלי. לא. אריון שווינד יכול לבעוט. אבל זה לא נותן לי לעשות משולש. משולש זה יכול לעשות שאתה יכול לבעוט. המחצית הזאת נגמרת, אחרי מהלך הזה כמובן, שברור שאקסל בלייז ייקח, ועכשיו אנחנו מתחילים טוב. זה יהיה קל כמובן חבר'ה. אני אראה לכם את כל המשחק. אנחנו יכולים לעשות ככה חבר'ה.
עדיין המחצית שנייה לא התחילה, אל תדאגו. טוב חבר'ה, אני אצלם לכם ככה. עכשיו, אין חילופים. עכשיו אני נכנס. אינזומה אולסטאר, רוצים להפקיע עוד אחד. הנה עכשיו פורסט עובר את טיטמור. איזה גליץ' נהדר. ריבוע. כן, הרסבט של אוריון. אריון שרווין! על הקפטן שלו בסדרה. ריבוע. וואי, נוסע. כי אתה לא בועט לשער. תכוון לשער. עכשיו, הפייר טורנדו! שכנראה יסגור את סמבוק! לא! לא מאמין! אנטרנט! זה פשוט סוגר את כל הכדור, אבל יש קצת כדור. אבל עכשיו סמבוק עושה את המהלך. במיוחד שלו, אבל הוא קצת מוריד לו וקצת לא. לא הוריד לו בכלל, חבר'ה. אם אתם רואים עכשיו את פורסט, אז זה עם המהלך הכי חזק במשחק כנראה. הנה פורסט. איזה עובר ג'אבייר. מחמיץ. ועכשיו הכדור אצל ריקרדו. ריקרדו דריגו הולך על הבעיטה. אבנס לא יעצור אצלו, זה מסירה. לכו עליו! ועכשיו הכדור הזה. רק עם ריבוע. הנה עכשיו. הוא לא יעצור את זה. הוא יעצור! זה מרק אבנס. כן! איזה מרק של אבנס. מרק אבנס! השוער הכי טוב במשחק. נראה. לא, יש שוער יותר טוב כנראה, אתה יודע. שוער ברמה הכי גבוהה. כזה באוריון. לוקח אותו! איזה גליץ' אדיר של בזי. ריבוע. זה המהלך שאנחנו הכי אוהבים במשחק. קוראים לו צונאמי בוסט. זה בעיטה מהחצי. יכולה להיכנס לפעמים, אבל לא. אבל פעם היא לא תיכנס כי בדבוק, איך קוראים לו? סמבוק חזק יחסית, אבל זה מוריד לו מלא, ובעיטה הבאה שלנו כנראה תיכנס. בוא נראה. לוקח אותו בקלות. יואן פייר לפיל. עכשיו צריך לעצור את זה. אוי, לג'נדרי וולף. זה יהיה 1-0. או שיש שם את הוול. אם יש שם את הוול, אנחנו במצב טוב. זה מסירה. למי זה מוסר? והנה, זה היה שער, מרקפס גרוע מדי. איזה פתאום בעט עכשיו. זה הביטה הכי חזקה במשחק. אבל אתה חייב להבקיע עוד אחד בעיניי. אתה חייב להבקיע. איך הצונאמי. עכשיו הכדור אצל אוריו, פאול. אריון שרווין סופג כאן פאול. אתה יכול לבעוט. חילוף. לזה למסור. אתה יכול לבעוט. תמסור חזרה לאקסל. הנה. עיגול. והוא לא הצליח. הרצפת של מישהו. אתה לא יודע לשחק. מה? אתה צריך לנצח אותה בקלות. הנה זה עכשיו יהיה גול, אני אומר לך. עכשיו זה יהיה הגול. אין פוקוס. אין פוקוס למצלמה, לא רואים את הגול בכלל. כן! זה שער של אקסל בלייז. איזה שער גדול. אקסל בלייז. עכשיו צריך לקחת את זה. וול, זה וול. הוא לא הצליח לעשות את הוול, ויכול להיות עכשיו עוד שער. לא, איזה גליץ' אדיר. עכשיו אוריון. אריון שרווין. הנה, צריך למסור, מה הוא עושה? עכשיו משולש, נו. איפה המשולש? לא עובד ליד היום. והמשחק הזה ייגמר, איזה
לא, הפסד. לא שוויון. עכשיו כל השחקנים שלנו עולים בלב. תודה שצפיתם. כאן אני ועליי. ניצחנו. ויאללה ביי.